אינה מוחלטת, אני לא יודע. נכון, אבל הסתברותית זה תסתברותית. ‫99-100% הוא ימות. אוקיי, אבל אני אומר שבתיאוריה היה אפשר להגיד לך שאני זה לא הגוף של הנשמה, והנשמה ממשיכה הלאה, ואז אתה לא הולך למות, וכו' וכו'. נכון. השאלה, אם כשתגיד אני, תתכוון לגוף או לנשמה. אוקיי. כי אם כשתגיד אני, תתכוון לגוף, אז הגוף מת. כמו שאתה רואה, מה הסיכוי שהייתי פה? סיכוי. סיכוי, אותו סיכוי שתמות. נכון, זה חוקי, זה אותו חוקי טבע, אותו דבר. אוקיי, עכשיו, אז בוא ננסה להבין, בהנחה שהוא חושב שהוא הולך למות, בהנחה שכשהוא אומר אני הוא מתכוון לגוף ולא למשהו אחר, למרות שגם אני מתכוון לנשמה או מה שזה לא יהיה, יכול להיות שגם היא הולכת למות, כשגוף ימות, אתה יודע, זה לא אומר כלום. יכול להיות שאתה זה הנשמה, אבל גם הנשמה תמות כשהגוף ימות. נגיד שהם קיימים ביחד. עכשיו, השאלה היא בעצם, למה אתה לא רוצה למות? למה אתה חושב שמוות זה רע? בוא תחשוב בהיגיון. אני חושב. אני לא בטוח שזה רע, אני לא זה. אוקיי, מי חושב שמוות זה רע? מי כשרואה רכב בורח ממנו? כולם. אז אתה חושב שרכב, שאם הרכב יעבור, למה אתה בורח? אתה אומר, אני לא רוצה להיות נכה. אבל אם אתה יודע שזה לא רכב, שזה מטוס, שהוא נכנס בך, אתה בטוח מת. אז אתה לא בורח. אתה גם בורח, למה? אתה לא רוצה למות. שאלה עכשיו זה אופן יחסי או אופן מוחלט? אופן מוחלט, אני לא יודע אם זה רע אותו. בסדר, השאלה באופן... השאלה באופן... איך אני מתנהל? השאלה באופן יחסי, מה עומד מאחורה? מה עומד מאחורה? שאני חושב שיותר טוב לחיות. למה? מה? לא מכירים משהו אחר. אל תפחד את למות. למה? אתה לא יודעת מה יש אחר כך. אז מה? זה משהו סרט. את מפחדת, את יודעת מה יהיה בעוד שעה? אני חושבת שאני יודעת. יכול להיות שבעוד שעה יהיה הרבה יותר גרוע מה שיקרה לך אחרי המוות, נכון? נכון, אבל זה לא... אז איך את לא מפחדת מה שיהיה בעוד שעה? כן, אני חושבת... את יודעת מה יש מאחורי הגב שלך? מה יש מאחורי הגב שלך? זכוכית. לא, מה יש מאחורה? מאחורה זכוכית, את לא רואה? את לא מפחדת? לא. אולי יש לך משהו שולך לתקוף אותך? לא. אה? אני חושב שאני חדש ועושה... לא יודע, אני אשאל בעיקרון. אני רק מה שמאחורייך... לא, אז איך את לא מפחדת? זאת אומרת, אני מפחדת מה לא נודע, אבל למה את מפחדת מה לא נודע? הוא לא נודע. כי יש דברים בהגדרות, בהגדרה שלי, אני חושבת שאני יודעת גם מה יהיה עוד 20 שנה, עוד 30 שנה, אבל במוות זה כאילו, זה משהו מוחלט, זה... מה מוחלט? לא קיימת יותר. אז מה את מפחדת? אז בכלל מה יש לך לפחד? אם את לא קיימת, את חושבת שאת לא קיימת, אז מה יש לך לפחד? אני מפחד, זה בדיוק מה שאני קיימת. אם אני מפחד מדי שהיא לא תהיה קיימת, למה למי זה מפריע? זה מה שאני מכירה. מה? אם היא לא קיימת, אז זה לא יכול להפריע, כי היא לא קיימת. כשאתה קיים. אני רוצה להיות קיימת. זה כמו שאני אגיד לך, אחרי שאני ארוג אותך, אכפת לך שאני אשרוף אותך? אתה כבר מת. אכפת לך שישרפו את הפיל שנמצא פה? אם יחתכו לך את הלך, אכפת לך שישרפו אותה? אם כל הגוף שלך מת, אכפת לך שישרפו אותך? אתה כבר מת. אתה לא רוצה להגיע לשם. Hmm? אתה לא רוצה להגיע לשם. למה? מה זה למה? כי אתה לא משנה פה, אתה נהנה או סובל. אתה סוג של גלגל של תודעה, אתה מפחד שווה תודעה. כן, השאלה, תקשיב, זה שאתה מפחד למות על החודים, עכשיו ניסים לבדוק את ההיגיון של מאחורה, האם באמת זה הגיוני. ניסים לחשוב את ההיגיון. עכשיו, אז מהצד שאחרי שאתה מת זה נגמר, אז אין מה לפחד, כי זה נגמר. עכשיו, אם אתה מספיק טיפש, אתה אומר, לא, אבל אני לא רוצה שזה ייגמר. אבל אם אתה כבר מת, אז מה אכפת לך מה שקורה אחר כך? אם אתה באמת חושב שזה נגמר, מה את רוצה להגיד? אני חושבת שהפחד שלנו בלמות הוא לא דווקא קשור לגוף שלנו, אלא למי אנחנו משאירים בידינו, זה לפחות. למי אנחנו משאירים? כי אני אומרת עכשיו... מה אמרת? למי אנחנו משאירים? מה נשאר לנו מי שנשאר בחיים? נגד הילדים שלי. מה, יהיה איתם? כן. איך הם יתמודדו? לדוגמה, אני לא מפחדת שהם ימותו. תראי, במקסימום, אם הילדים שלך לא יסתדרו, גם ימותו. ואני אגיד לך, תורמי זה גם הם יסתדרו בסוף ימותו. איפה? הם יפגשו אותך, איפה שלא תגיעים, בכל מקרה עבור אחריך. אני יודעת שבאמת, זהו, סיפור אמר, אני יודעת. אבל אני אומרת, כשאני אומרת, כשאני אמות, איך בעצם הילדים שלי? איך הם יתמודדו? זה נכון, גם לא קשור למוות, לא, אבל השאלה היא מה מיוחד בפחד מהמוות? מה יש במוות? אתה יכול להגיד, אני מפחד שהילדים שלי יהיה רע. בסדר, אני לא קשור למוות. אנחנו אומרים, החיים שלנו הם בשליטה שלנו, ובמוות אנחנו לא שולטים.
כי בן אדם... החיים שלך, אלה לא, שנייה. החיים שלך הם בשליטה שלך? והכל? והכל? לא. כל מה שקשור אליי, לתפיסת העולם שלי... את יכולה לוודא שלא תהיה חולה בשנה הקרובה? את יכולה לוודא שלא תמותי מסרטן, שלא תהיה לך תאונת דרכים, שלא תפרוץ מלחמה? אני יכולה לשלוט על זה. יש רק דרך אחת, אם תתאבדי לא יקרה לך הדברים הרעים האלה. יש רק דרך אחת, אם תתאבדי, לא יקרה לך דברים הרעים האלה, אבל אם תתאבדי, אבל שיקרה לך דברים יותר רעים. אתה לא יודע. אני רק אומר, לא, רגע שולטים. עכשיו, מצד שני, מצד שני, אחרי שאתה מת, אולי את גם שולטת. מה את יודעת? את לא יודעת. אולי את שולטת יותר. אולי מה שבן מת? אולי הוא שולט עוד יותר. במי? במה שיש שם. איפה? מה את חושבת השחרה מוות? רגע, שנייה. היא אומרת שבמוות... שכשאתה חי אתה שולט בדברים, אחרי שאתה מת, אתה לא שולט, נכון? זה לא מופלט, אני לא אומרת לך שאני יכולה למנוע עכשיו שיהיה... עכשיו לא שומע, אבל במוות אתה לא שולט בכלום. זה חוסר ודאות טוטאלי. רגע, חכי, אני מדברת השנייה אחת. לא חוסר ודאות, היא אמרה משהו אחר על אובדן שליטה. שאחרי שאתה מת, אתה יותר לא שולט, נכון? כי בן אדם מת. במה אתה לא שולט? במה שקורה פה? אני אומרת שבן אדם מת, הוא מת. על? הוא פער, אתה אז מה אני אומר, אני הפחד שלי היום, אז גם לא פחד כמו הכאב נגיד, אתה יודע. לא, זה אותו דבר, הפחד וכאב, כאילו מפחדת מזה שהיא חב לך, זה אותו דבר. לא בי, אלא מי שאני משאירה. אז מה אכפת לך מהם? כי אני מפחדת שהיא חב לך, מה שקורה להם. אני אסביר לך. אוקיי. כי זה מה שאני רוצה להסביר, שכשהיום אני חושבת על המוות, אם אני אמות, אני, אז אני אמות, ואין לי מה. ואני אומרת, אוקיי, אבל מה בעצם עם הילדים שלי? איך הם התמודדו עם זה? ואז בעצם הפחד הזה אומר, מה יהיה הלאה? ומזה נגיד אני מפחדת. עכשיו, נכון שזה עוד הפעם, זה עבודה גם לעבוד על זה. כי ברגע שבן אדם מת, כאילו, אני סומכת שהם יסתדרו והתמודדו ו... אבל גם כשהם חיים יש את אותו ספק, מה יהיה? בסדר. הרבה פעמים הילדים מסתדרים יותר טוב אחרי שאת מתה, שהם ירושה משהו. אני יודעת הכל, ברור לי. אבל אם אתה שואל אותי על המוות, אני מדברת על המוות, אני חושבת שאלו אותי, השאלה היא, לא, אני מבין, אבל השאלה היא מה מיוחד בפחד מהמוות? מה יש במוות? אולי אחרי המוות ילדים שלך יותר טוב. למה? תראי, את אומרת, יש פחד, אני מפחדת שלילדים יהיה רע. זה אני מבין, זה בפני עצמו, זה נושא בפני עצמו. אני שואל, הפחד מהמוות כמוות, אם לא היה לך ילדים, לא היית מפחדת למות. לפני שהיה לך ילדים, לא פחדת למות, ואם הילדים שלך ימותו, אז לא תפחדי למות. השאלה, המוות כמוות, בלי קשר לילדים. את מול עצמך, הילדים שלך, את בטוחה שלהם טוב, את לא מפחדת למות. אין לך ילדים, את לא מפחדת למות. אני לא מפחדת. לא, בסדר, אז על מי אנחנו מדברים? אם ברכב, את לא עוברת לצד השני של הכביש. איך? אם ברכב. בכביש יש רכב מולך. את לא שם, את בורחת. אני רוצה לחיות. למה? כי אני נהנית מהחיים. זה שאני לא מפחדת מהמוות, זה לא אומר שאני רוצה למות. זה שאני לא מפחדת מהמוות, זה לא אומר שאני רוצה למות. אני רוצה לחיות, אני רוצה ליהנות. תדרוס, תנסה את בשם נורא, מה אני אעשה? הלך עליה. למה מה אני אעשה? מה אכפת לך? נכון. ואם את רואה שהיא הולכת לדרוס אותך, למה? אז זה אני מדברת, שיש לי פה שליטה. שפה אני רואה משהו, אני יכולה לשלוט את עצמי, אבל זה מוציא לה. כן, אבל למה? כי אני רוצה לחיות. למה? כי כיף לי. אז מה? אז הבנתי, כי כיף לך לחיות, אני מבין. אבל אולי גם כיף למות. אני לא יודעת, כי משם אני לא יכולה. אולי יותר כיף. אבל משם אני לא יכולה לחזור, אני מבין, נגמר. אבל גם מפה את לא יכולה להיות במוות. בחומי זה, מי אמר שאת לא יכולה לחזור? אולי את יכולה לחזור עוד פעם. זה מי שמאמין בגיבור נשמות. את אמרת, אני לא יכולה לחזור. אני אמרתי, אולי את כן יכולה לחזור. אולי יש לך עולמות אחרים, אולי יש לך... זה עניין של אמונה, בסדר. אמרתי אולי, אז למה לזוז הצידה כשהמסעית באה למות? אבל למה? יותר מלמות, שנייה, רגע, את רוצה לחיות יותר ממה שאת רוצה למות? זה שאני לא מפחדת למות, זה לא אומר שאני רוצה. רגע, יש לי שאלה. האם את רוצה יותר לחיות מאשר למות, או שמבחינתך למות לחיות זה לא משנה? לא, בטח שאני לא רוצה יותר לחיות. רוצה יותר לחיות, פירושו מעדיף לא למות. אז בוא נלך על לא במקום, אז בוא נעשה לה, במקום... רגע, רוצה לחיות? לא, בוא, בסדר. במקום, למה את חרדה למות? לא, אני לא חרדה למות. אוקיי, למה את חרדה למות? מי מפחד למות? אוקיי, למה את מעדיפה לא למות? בסדר? רגע, השאלה, החיים רק טובים? בעיניי כן. רק טובים? אז למה? הם טובים איך שהם? הם טובים אם אני מחליטה לראות אותם טובים. אני יכולה גם לדעת לראות אותם בצורה לא טובה. ומה הם יותר טובים או רעים? מה האמת? הם טובים או רעים? מה? ומה האמת? הם טובים או רעים? טובים. ואם תחליטי לראות אותם רעים? אז הם טובים. לא, אבל מה באמת הם טובים או רעים? הם
עניין של מה כל אחד תופס. אני אומרת שיש... מה באמת? לא מה תופס הדבר. תשמע, להגיד לך מה באמת בתפיסת העולם שלי, יש שפע מהכל, אפשר ליהנות מהכל. אפשר לסבול מהכל, אפשר ליהנות. בסדר, זה עניין של בחירה. אני בוחרת ליהנות מהדברים, גם מהדברים הקשים, ואני מאמינה שכל לא מקדם אותי לכן הבא. כן, זה תפיסת העולם שלי. מה שהטענה שלה אומרת, או מה שאפשר להבין מהטענה שלה, שהיא אומרת שחיים זה סוג של ודאות של טוב, ומוות זה ספק של טוב. זאת אומרת, אני לא יודעת מה שאחרי המוות, אבל במוות, היא אומרת, כרגע ודאי לי שטוב לי. אחרי המוות אני לא יודעת, אולי לא יהיה לי טוב, אולי פה, אולי שם. לא, מה? למה? אז למה את מפחדת למות? למה את לא רוצה למות? כי אמרתי, כי אני רוצה לחיות. לא, זה שאת רוצה לחיות זה הבנתי. כי אני מאמינה במה שיש כאן ועכשיו, כי בן אדם אומר לי שהוא מת, שהוא נפטר, פיזית, הוא לא קיים. אז מה הבעיה? זה השאלה שלי. אין לי בעיה עם זה. אז אם אין לכם לשום בעיה, אז למה את בורחת במסעית? כי את אומרת, אני רוצה לראות. כן, אבל זה הבנתי, אבל השאלה היא למה? השאלה למה את רוצה לראות? כי טוב לי. התשובה היא כזאת, תראה, אני אסביר לך את השאלה. זה לא רק אליך, זה קשור לכולם, זה כולם אותו דבר. בסדר? הנושא פשוט. אם בן אדם היה חושב שלחיות ולמות זה שווה ערך, אם הוא היה חושב, אז הוא לא היה חרד מהמוות, לא מפחד למות, ולא מעדיף לחיות. ואז אם הייתה בעם הוא לא מסעיד, הוא לא היה זז. הוא לא היה זז. הוא עומד במקום, אם הרוח תדחוף אותו הצידה, או מישהו יזנק עליו לדחוף אותו, סבבה, אבל הוא לא מתאמץ. למה להתאמץ? למה אתה לא מסכים? כי אתה מחליט. למה אתה לא מסכים? למובן זה שאם זה 50-50, אז הוא חייב שיעשה כולה מסכים. לא נכון, אמרתי הפוך. הוא לא זז. אמרתי, אם זה 50-50, אז מחויב שלא תעשה פעולה מסוימת. לא, זה עצמה לעשות פעולה מסוימת. אבל אתה יודע שזה לא נכון. זה כן נכון. אתה יודע שזה לא נכון. זה כמעט מצב, גם לא לעשות כלום, זה לעשות... נכון, אבל זה כרוך פחות מאמץ. אז מה? מה הרציונל להתאמץ? למרות זה לא בדיוק נכון. אבל אתה יודע שאני צודק, נכון? לא, לא. אתה מתאמץ בלי שאתה חושב שיותר טוב? אני לפעמים כשאני אשק לא עושה כלום יותר מהדור שלי, מאמץ מלעשות. מה אמרתי? האם יש תבדוק בכל החיים שלך, כאילו שאתה מרים את האצבע למעלה, זה כי אתה חושב שיהיה יותר טוב, תרים את האצבע למעלה. לא, באופן יחסי, זה נכון. למה באופן יחסי? עובדתית, עובדתית. עובדתית. זה נכון, כי באותו רגע, אני חושב באופן יחסי. הוא מציל אנשים, אתה קשור להצלת אנשים מוות, נכון? אה? כן, עכשיו, כדי כבאות. עכשיו, כל אחד מציל אנשים מוות. עכשיו, הוא מוכר לחם, בסדר? הוא מוכר להוא שמוכר לחם, משהו שיעשה לזור של כל אחד. בכל מקרה, אני לא תורסה. אוקיי, זה ממש. טוב, עכשיו אני אומר עוד פעם, כדי לעשות פעולה, אתה חייב, לפחות ככה ידוע, שאתה חייב לחשוב שאתה אותם אם תעשה אותם, אשר אם לא תעשה אותם. מסכים. תבדוק. תראה לי פעולה אחת שעשית מלדתך, באופן מודע, לא ש... תראה לי פעולה אחת שאני יודע למה באמת עשיתי אותה. אין אפילו פעולה אחת, תקשיב טוב. כל פעולה שעשית, באופן יחסי חשבת באותו רגע שהיא תעשה יותר טוב מהרע. למה חשבת על זה? זה שאלה אחרת. אני לא אוכל, אני חושב, בדיעבד חשבתי. לא בדיעבד, אבל לכתחילה חשבת. תבדוק, תבדוק, תבדוק. מה אתה? זה תבדוק. אבל אז אתה לא נמצא שאתה... אני רק רוצה להסביר מה השאלה... למה אתה באופן מודע? אמרת באופן מודע. מה באופן מודע? אמרת באופן מודע. מה? לא, איזה משפט? זה פעולה שעשית באופן מודע. כן, לא, כי יש פעולות שיכול להגיד, נגיד, אדם זורם בגוף שלו, בלי שהוא חושב שזה יותר טוב. אבל פעולות שהוא מודע שהוא עושה אותן, כגון אני הולך, אני קם... עושה לצמחם, חליפה. כל פעולה שאתה יודע שאתה עושה אותה, שאתה בוחר לעשות אותה, זה פעולה שאתה חושב שהיא תעשה לך יותר טוב מרע. באופן יחסי, לא באופן מוחלט. אבל שלא כל פעולה שאתה מהרגע לדעתך עד היום. אנחנו יודעים את זה, אנחנו יודעים את זה, נכון, אנחנו יודעים את זה. יש פעולות שקורות אינסטנקטיביות, נגיד אתה מעפף על הכפיים. זה פעולה שעשית, עשית, בחרת? לא בדיוק בחרת. אבל בהנחה שבחרת, זה כי חשבת שזה יהיה יותר טוב. עכשיו, מה שלה היה קשה להבין אותי, זה ההגדרה של המילה פחד. למה? כי יש מפחד למות, ויש מעדיף לא למות. אם ימות, ימות, זה מה יש. אם אני לא אראה את המסעית, אני מתה, בסדר? אבל אם אני אראה, לא רוצה למות. אבל ברמת ההגדרה, נכון, אבל ברמת ההגדרה, לא רוצה למות, שווה מפחד למות, בעוצמה 0.1. בסדר? אבל זה טיפה מפחד. אם אתה לא רוצה, כל דבר שאתה לא רוצה, אתה בעצם מפחד. השאלה כמה אתה לא רוצה, אם אתה מאוד לא רוצה, אז אתה מאוד מפחד, אתה טיפה לא רוצה, אז אני לא מפחד. לכן בעצם יותר נכון לשאול במקום למה אתה מפחד למות, למה אתה לא רוצה למות. כי אם אתה מספיק שאתה טיפה יותר לא רוצה למות מרוצה,
אז אתה מפחד למות. אז אני שואל עוד פעם, אתה הבנת שאם באה מולך מסעית ואתה זז, זה אומר שאתה לא רוצה למות? באותו רגע, ברור, אבל עד כה כשהיית ילד לדוגמה, אם אתה באה מסעית, אתה אומר, איזה יופי. נכון. ואז אמרו לך, לא, אתה לא רוצה למות. מה, עד שאמא שלך הייתה בהיריון, 9 חודשים, וזה הביא לך, עכשיו אתה הולך למות, לא חבל? לא חבל על כל המאמץ, על כל ההשקעה, על כל הסיפורים? השקיעו במוצר, אמרו לך, בבקשה, כאילו, אל תהרוס את הפרויקט. ההשקעה. כן, יש לך עוד משימות עוד לבצע עבורה, צריך להתחתן, להביא ילדים, להביא לנכדים. בנו עליך, מה, אתה למות בגיל כל כך צעיר? למרות שלך לא אכפת לך לך, אתה לא מה אכפת לי, מה היא רוצה לך, מה מפה לי לעמוד במצע כביש? אבל אז אמרו לך, לא, למות זה לא טוב, מה שמישהו מת, התחילו לבכות, אמרו לך כמה זה גרוע. זה הכל, זה עניינים, אתה יכול לך בעבר. אמרו לך, רוץ, רוץ, הוא הולך למות. נכון, תציל אותו. אז אתה אומר, וואו, אני חייב להציל אותו, בואי נבוא אם זה יקרה לי. אוקיי. רגע, מושגים של חיים למוות הוא קיים מעצמו. אולי רק הוא לא מודע שזה יהרוג אותו, אבל אם הוא יודע שזה יהרוג אותו, כן, אין פחד. מה, למה שהוא יפחד למות? מאיזה סיבה? אנחנו מנסים להבין למה שהוא יפחד למות. שהוא רעב בוכה. מה? שנייה, רגע, אני איתו. שהוא רעב בוכה. שהוא רעב. אבל תקשיב, כשהוא רעב, הוא אוכל לא כי הוא מפחד להיות רעב, כי הוא מפחד למות ברעב. כי כרגע רע לו מדי שהוא רעב. יש. כרגע קורה משהו שאתה לא רוצה שיקרה, ואתה מתנגד לו. לדוגמה, אתה רוצה, הוא רוצה ארטיק, אתה לוקח לו את הארטיק, אומר, אני רוצה את הארטיק. עכשיו, זה לא שהוא מפחד שהוא יהיה בלי ארטיק, הוא כרגע רע לו מזה שהוא בלי ארטיק, הוא רוצה את הארטיק. פחד זה, אני לא רוצה שיקרה לי משהו אחר כך, שאני לא יודע מה הוא בכלל, או אם אתה יודע מה. אחד שלא אכפת לו למות, או לא אכפת לו לחיות, ירגיש רע? כן, לא סותר. יש, כרגע קורה משהו נגד רצונך, תראה, בשורש, אם אתה לא פחד למות בכלל. בשורש, אם אתה לא פחד למות בכלל, אז גם לא אכפת לך לסבול שירביצו לך, כי אם ירביצו לך אתה בעצם לא רוצה, כי זה מעלים אותך, וזה גם הסיבה שאתה פחד למות, זה מחובר. אבל ברמה העקרונית, יש, כרגע רע לך למה שקורה, ויש, אתה מפחד ממה שיקרה, לשניים שונים. בשניים שונים, יש בעולם שאומר, אני לא רוצה להיות נכה, אם אני אהיה נכה אני מתאבד. זאת אומרת, הוא אומר, אני לא מפחד למות, אבל אני מפחד לא לסבול. להיות נכה. אה? אם אני אהיה נכה אני פשוט אתאבד. זה הכל. למה? למות לא מפחד, אבל להיות נכה מפחד. מה ההבדל? כי נכה כרגע עושה לך רע. נתפס בעיניך כי עושה לך רע. למות, למה לא למות? הוא יכול להיכנס לך למות, נכון? מה זה אפשר? שמה לסבול? למות קודם, עכשיו, אז בואו נחזור עוד פעם. למה אתה רוצה לחיות ולא למות? ולא, אל תלך איתי למוחלט, ליחסים. מה יש מאחורה? שלא... זה, לחוות כאב. מה? כאב? למה, אתה חושב שמוות זה סבל וכאב? אמרת לא ללכת באופן מוחלט. כן, באופן יחסי. באופן יחסי. האם אתה חושב שמוות זה סבל וכאב? אני לא יודע שום דבר. אז למה אתה מפחד לדבר? הוא אומר שהוא לא יודע שום דבר לדבר. קודם כל ברמה העקרונית, אני רוצה לחדד משהו. נניח לדוגמה שיש לך עסק מצליח, עסק במובן של אפילו אישה, ילדים, משהו שאתה אוהב אותו, ואתה חושב שכשתמות תיפרד ממנה. אז אתה מדמיין את עצמך בלעדה וזה עושה לך, אתה לפעמים אתה מפחד למות בגלל דברים שאתה קשור אליהם פה. נכסים למיניהם. מה? נכסים למיניהם. כן, דברים. עכשיו, מצד שני, אם אנחנו מתבוננים לעומק, אתה לא באמת יודע מה יקרה אחרי שתמות? אולי אחרי שתמות יהיה לך קשר יותר טוב איתה. עכשיו אתה אומר, לא, אבל אני לא זוכר שמישהו שמת יש לו קשר יותר טוב איתי. נכון, אבל מצד שני, אולי הוא יש לו קשר יותר טוב איתך בלי שאתה יודע בכלל. אולי הוא פתאום יכול לתקשר איתך יותר טוב, או הוא מתקשר עם הנשמה שלך, אולי הוא איזה חיינינה שאתה מסעים. נכון, אולי בכלל הוא אחראי למה שקורה לך, אולי הוא שותה לך את החלומות, אולי לא יודע, אתה יודע. עכשיו, מה זאת אומרת? שיכול להיות שאחרי שתמות תהיה לך שליטה יותר גדולה בדברים. בעצם השאלה היא... למה זה אומר? זה אומר שזה אולי. נכון, השאלה היא האם שייך לפחד מאולי. אם יש מישהו אקמן שצריך... האם שייך לפחד מאולי? האם שייך לפחד מאולי? כן. עכשיו, היא אומרת כן. אם נגיד את אומרת אולי ישגדו אותך, את מפחדת, נכון? מי אמרתי? עד מוכר. עכשיו, למה בן אדם מפחד מאולי? אולי יקרה לי דבר רע.
אבל השאלה היא, האם במוות יש לך אולי יותר גדול שיקרה לך רע, מאשר אולי שיקרה לך טוב? זאת אומרת, עצמת אולי. לא, זאת אומרת, אם יש לך אולי יקרה לי רע, אז ברור שאת פחדי. אבל מצד שני, על כל אולי יקרה לך רע, גם אפשר להגיד אולי יקרה לך טוב, אבל את לא יודעת על זה כלום בכלל. אז למה לפחד מזה? בכלל לא. אני מאמינה בגלגול נשמות. אז את לא מפחדת למות? אני מאמינה. את מעדיפה למות, את מעדיפה לחיות או למות, או שזה שווה בעינייך? כרגע אני מעדיפה לחיות. למה? ביורקים שרציתי אחרת. לא, אבל כרגע, כרגע, למה את מעדיפה לחיות? רצית אחרת? אז איך את פה? כי כנראה לא רציתי את זה מספיק. אה, יפה, אז גם באותו רגע, מתכוונת לומר שהיו רגעים ש-49% רצית למות, אבל עדיין 51% רצית לחיות, אז לא הייתי איתנו. תוקסה 51% היית רוצה למות, לא היית פה. יפה, עכשיו השאלה היא למה כרגע, למה לאורך כל הדרך 51% רצית לחיות? חוץ ממתי שהיית ילדה, קטנה, ששמה באמת לא הייתה לך עדפה לחיות או למות. עמדת בקומה 20, ראית את הנוף, הלכת לחלום. רוצה להרגיש את עצמך באוויר, מה אכפת לך שרה, לא אכפת לך מכלום, דומה לך, אבל תמותי, את אומרת, אל תפריע לי. עכשיו יצר הישרדות כזה. מולד? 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 יצר הישרדות מולד? אבל ילד לא מפחד למות. ילד לא מפחד למות? כשאתה מגיע למודעות, כן. אה, אז הוא לא מולד. במודע. אז הוא לא מולד, אתה לא יודע על זה. בגיל שנתיים כבר יכולים להבין שהם מפחדים. בגיל שנתיים. אולי תינוק. הוא גם לא מפחד למות, אנחנו לא יודעים, נכון? הוא לא בכלל רוצה להתאבד ואנחנו לא יודעים. גם לתינוק קשה. דרך אגב, באגדות, נגיד באגדות, ביהדות, ואני מניח שגם לא ביהדות, יש את הסיפורים על זה שפשוט לימדו את הילדים להתאבד למען קידוש השם. נגיד חנה ושבעת בניה. אמרו לילד, אתה יודע, אתה שליחותך. או נגיד מחבלים מתאבדים בתקופתנו אנו. שמגיל קטן אומרים לו, אתה ג'יהאד, למות, כל הסיפור. אז הוא מבחינתו בכלל רוצה למות, רוצה להיות שהיד או משהו כזה. למרות שהוא עדיין מעדיף שמישהו אחר יתנדב קודם, כן? אבל אף על פי כן, בפורמלי הוא כאילו... למרות שיש את אלה שאומרים, הלוואי שאני אמות כשהיד. מי מונע ממך? לך עכשיו תתאבד. לך עכשיו, תירה בהם, ויחסלו אותך בדרך. מה הבעיה? לא, אבל הוא אומר, הלוואי שאני אמות כשהיד, כאילו שמישהו מונע ממנו לעשות את זה עכשיו. אבל ברמת העיקרון, אני לא נולד עם העדפה לפה או לשם. נו, אז למה כרגע את רוצה יותר לחיות ולמות? אין משהו אחר. אין משהו אחר? אין משהו אחר, אתה לא יודע מה יהיה אחרי. אז מה? אבל כרגע אתה חי, אתה נושם, יש לך רגעים טובים, רגעים טובים. נכון, ואחרי זה, או שאתה חי יהיה כזה, או שיהיה הרבה יותר רע, או שיהיה הרבה יותר טוב, או שלא יהיה כלום, ואז זה לא טוב ולא רע. כן. אבל אני מפחד מזה, זה שווה. אני לא יודעת. אתה אומר שאם יבוא רכב ואני אסתה, אז כנראה אני מפחדת מזה. למה כנראה? ברור שאת לא רוצה למות, נכון? אני טוענת שזה יצר הישרדות. תראי, יש אנשים שניסו להתאבד, ומה עשו? הלכו לפסי הרכבת ושכבו, נכון? נכון. ולא הצליחו, לפעמים. אז חזרו עוד פעם. לא, והרכבת לפעמים באה, ורק פצעה אותם, או לא ישכבו אותו, לא הצליחו להתאבד, יש גם כאלה שלא מצליחים להתאבד. אז יש כאלה שניסו עוד פעם, ויש כאלה שלא ניסו עוד פעם. אז זאת אומרת שזה לא אינסטינקטיבי בהכרח שאם תורה רכבת שתזוז. יש כאלה שהולכים לשכב על הפסים. נכון. יפה, זאת אומרת שכשבאה רכבת, אתה צריך להגיד, רגע, אני רוצה לחיות או למות? אם אתה פצוע, נגיד, איך הכוח לקום? אז אתה אומר לו, אני לא רוצה למות, אני מעדיף שאיחד לי אגב, העיקר לא למות. אולי זה עניין של סקאלה של ייאוש. אולי כשאתה... למה, אולי זה סקאלה? מאוד מיואש, אז אתה כאילו כבר חושב שהמוות יותר טוב. או שאתה גם מאוד אופטימי, שאתה חושב שהמוות יותר טוב. או שאתה מאוד אופטימי, אז אתה לא חושב שהמוות יותר טוב. לא, אתה מאוד אופטימי לגבי המוות. כן. יותר מאשר... יש לך שום יואש, אומר, אז לא אין מצב, אם אני מת, הלך עליי, יש לך דמי רבה, תהיה אופטימי, אחרי המוות, אתה הולך לסרט. חדוש את אלוהים. אתה עובד כאלה, למשל. כן. אנשים מסתכלים, למשל. אז עוד פעם, מה גורם לך לרצות לחיות יותר מלמות? יותר זמן מאושרת מאשר את זה. הבנתי, אוקיי, אבל עדיין, למה את לא רוצה למות? מי אמר לך שאחרי שתמותי, תהיי פחות... מאושרת ויותר עצובה. אבל את לא באמת יודעת. בעצם מהות השאלה זה הפחד מהלא נודע. אם היום אומרים לי עכשיו שבוודאות יותר טוב שם ויש גן עדן והכל טוב, עכשיו אני עוברת. אני לא יודעת. סבבה. זה עכשיו ענית לשאלה למה את לא הולכת להתאבד. נכון.
אבל לא ענית לשאלה, למה את מתאמצת לחיות? רגע, את הבאת הבדל? יש, למה אני הולכת להתאמצת? אם אני יודע ששם יותר טוב, אני עכשיו קופצת. נגיד, אני אגלה לך שם יותר טוב, לא פחות טוב. אז עדיין תשאלי למה אני זה, אז מה נעשה? אני רוצה שאלה אחרת. עוד בעיקרון? למה סתם, בסביבה? רגע, שנייה, לא, אני רוצה להסביר. היא הסבירה למה היא לא באופן אקטיבי הולכת להרוג את עצמה. אבל עדיין באופן פסיבי, למה אתה מתאמץ לחיות אם אתה לא יודע שהמוות יותר טוב או פחות טוב? כן, מה את רוצה להגיד? איפה אתה יודע? אני לא יודע. אני לא יודע, זה בדיוק מה שאני אומר. אם אתה לא יודע, למה אתה מפחד? מה לאיפה אני חותר בסיפור? אני חותר בסיפור לגרום לו לא לפחד למות. ואז תבוא מסעית. ואז תבוא מסעית, הוא יחליט. האם אני רוצה לשחק משחק ולהגיד שלחיות יותר טוב מלמות ולברוח במסעית, כמו תופסת. בוא נגיד שאסור שיתפוס אותי ונברח. או נגיד לא אכפת לי שאני אמות. אבל שתהיה לו בחירה. כי כרגע הוא מפחד למות. הוא באמת לא רוצה למות. הוא לא מבין שזה לא משנה. עוד פעם, יש שני אנשים. יש אחד שאומר, אני מבין שזה לא משנה לחיות או למות בכלל, ואם נקצין את זה יותר, לא רק שהוא לא אכפת לו לחיות או למות, גם לא אכפת לו להרגיש טוב או רע, לא אכפת לו לסבול, ולא אכפת לו גם למות ברעב. כאילו, לא אכפת לו למות מתוך סבל. למה לא אכפת לו? כי הוא בדק וראה שזה לא משנה, זה לא בכלל לא משנה. והוא בוחר לשחק משחק ולהגיד שבוא נגיד שלחיות זה טוב, למות זה רע, לסבול זה רע, ליהנות זה טוב, ואז לשחק משחק, ואז הוא משחק משחק של החיים. ואז הוא מפחד למות, אבל זה במשחק, כמו שאתה מפחד להפסיד בשש בש. ואינת הכוונה, אתה מפחד שהקבוצה שלך תפסיד בכדורגל. אתה לא באמת מפחד. עכשיו, אבל הוא כרגע חווה שהפחד שלו למות הוא הרבה יותר חזק מסתם פחד. מבינה את הכוונה? עכשיו, כשאני בודק איתו למה אתה רוצה לחיות ולא רוצה למות, המטרה היא בעצם להביא אותו שהוא יצליח לראות שזה לא משנה. ואחר כך הוא יכול להגיד, אוקיי, אם זה לא משנה, אז זה לא משנה, ולא להתאמץ לחיות ולא להתאמץ למות. הוא יכול להגיד, אם זה לא משנה, אז בא לי עכשיו להתאמץ לחיות או בא לי להתאמץ למות. בדרך כלל אנשים בוחרים להתאמץ לחיות בסיבות כאלה ואחרות. את הבנת מה אמרתי? מה אמרת? עוד פעם, לא כן, אבל אני רוצה שהוא באמת יבין את זה, שזה לא רק שהוא, אני גילה לפחד מה לא נודע. אני רוצה לגרום לו לראות שאין שום סיבה לפחד מהמוות. אם הוא אמיתי עם עצמו, ולא משנה איפה הוא פגש את המוות. השנייה עוד פעם, אני רוצה לגרום לו להיות מספיק אמיתי עם עצמו, ולקחת את המחשבה שאומרת לחיות זה טוב למות זה רע, לבדוק אותה עד הסוף, ולראות שהיא סתם אמונה, שזה כמו להאמין שיש פה פילים. אתה יכול להאמין מה שאתה רוצה, אבל זה לא אומר שיש פה פילים. אולי יש פה, אבל זה לא אומר שיש אם אתה מאמין. עכשיו, הוא יראה את זה, או במילים אחרות, יתעורר מהחלום, יראה שזה רק חלום, יראה שזה לא באמת משנה. ועכשיו, כששחק משחק, עכשיו תגיד, אני רוצה שהלבנים ינצחו, אני רוצה, הבנת את הכוונה? המטרה היא, זה לגרום לו לראות שזה לא באמת משנה, ושעכשיו יעשה מה שהוא רוצה. למה לדעת? כאילו, אני דווקא כן מאמינה שאם בן אדם מעלה נגיד את העניין הזה שאני מפחד מהמוות, שווה לבדוק איפה הוא פגש מוות ולמה הוא מפחד, ולא לגרום לו לא לפחד מזה. נכון, ולא סתם לגרום לו לא לפחד מזה. בדיוק, כי אחרת... נכון, נכון, זה חלק מהסיפור, נכון? כי אני עדיין לא הבנתי איפה הוא פגש מוות ולמה הוא באמת מפחד. גם אני עוד לא הבנתי, למות לא הבין. אתה לא שאתם נסים לנו ביחד. אז אולי השאלה הטובה לשאול איפה הוא פגש מוות. אוקיי, כשהאימא... מה היא אמרה בעצם? צריך לבדוק איתו יותר טוב מה המשמעויות של מוות עבורו ולראות מה לפחד, מה לפחד. כשהאימא מזיזה את הילד, אוקיי, לוקחת אותו ומלחיצה, בעצם מלחיצים את הילדים... הופכת לו את האפשרי למחויב. אז פה מתחיל הפחד הרציני מהמוות. כן, אבל השאלה למה את מאמינה לזה? השאלה היא... האם עכשיו יבואו לאיים עלייך, לרצוח אותך, ואת תגידי, אני לא מפחדת למות, מה אכפת לי? זה בסך הכל אמא שלי אמרה לי שהייתי ילדה שזה רע. השאלה היא מה שאמרת עכשיו, אם את באמת חובה את זה. אני חובה את זה. את הבנת מה אמרת עכשיו? כן.
כאילו, כי מה היא אומרת? היא אומרת, כן, נו, בסדר, איך הפחד מערבת מוצר? כשהייתי ילדה קטנה, אמא שלי דחפה אותי, היא אמרה לי, אל תכניס את החשמל שלא תמות. לדוגמה. אוקיי, השאלה, האם באמת עכשיו, שתראי מולך חשמל, ומישהו ידחוף אותך, את באמת תהיים ערנית, שאת לא מפחדת שזה יקרה, כי מה אכפת לך? וכשיקפוץ לך, אני מפחדת למות, תגידי, רגע, אבל למה אני אמורה לפחד למות? זה רק אמא שלי אמרה לי. לא. זה יפה, אז אומר שאת לא באמת, כשאת מפחדת למות, את זוכרת, רגע, אבל זה רק אמונה. בגלל זה אני נורא מפחדת. יפה, יפה, אז השאלה היא למה. אז המטרה כרגע, לקחת את הפחד הזה, להראות לך שהיא אמונה, שכאדם בוגר, מה שדיברנו, שלא כילד לא תפחד, אלא כאדם בוגר שיש לו שכל והבנה וכו' וכו', שמתוך השכל תראה שאתה לא אמור לפחד, אז מתוך השכל תחליט לשחק משחק, תחליט לעשות מה שאתה רוצה. אבל למה אתה לא אמור לפחד? למה אתה לא אמור לפחד? למה אתה לא אמור לפחד? קודם כל האינטרס שלך זה לא לפחד, כי אם לא תפחדי, הלך לחיים יותר קלים. מצד שני, אנחנו מנסים לבדוק באמת, האם את אמורה לפחד או לא. כן. אז מה שאנחנו בודקים? השאלה היא למה לא לפחד? רגע, את שואלת מה יצא לו מזה שהוא לא יפחד? אני שואלת, מה באמת? למה באופן עקרוני שאני אמרה לפחד? מה באמת לא ביטחון לא לפחד מזה? מאוד פשוט. אם הוא יבדוק למה הוא מפחד, הוא יראה שאין סיבה, אז הוא גם יפסיק לפחד. את לא צריכה להוכיח שלא ביצעת את הפשע. מספיק שלא הוכיחו שביצעת את הפשע. זאת אומרת, את לא צריך להוכיח לו שאחרי המוות הוא ממשיך לחיות. מספיק להוכיח לו שהוא לא אמור לפחד מזה שהוא לא ממשיך לחיות. כאילו הוא אומר, אני מפחד, מספיק שנגיד לו, למה אתה מפחד? הוא יראה שאין סיבה. אני לא צריך להוכיח לו באופן אקטיבי שלתת לו תעודת ביטוח. תקשיב, אל תפחד למות כי אחרי המוות אלוהים אמר ש... לא. מספיק שתבין ברמה הרציונלית שגם אם אין אלוהים וגם אם אתה... לא משנה שכל התרחישים יראו לך טובים באותו מידה, אז במילה אתה תפחד למות. לא שיהיה משהו שאתה נאחז בו כדי לא לפחד למות, אלא שיקרה משהו שמלכתחילה לא תפחד למות. כן, מה את אומרת? תמתין, מה את אומרת? אני חושבת שאולי... כי אני לפעמים כאילו קצת מבינה, ופתאום הולכת לניקוד, כי אני פתאום מבינה. אני חושבת אולי, מה שאתה מנסה להגיד, זה שיש לי בחירה לא לפחד, ואז בעצם יכולה לעמוד מול המוות, להגיד, אני לא יודעת מה יקרה, אלא מה אני מוכן? במודע. נכון. זו כל מה שאתה מנסה לו להגיד אותה? כן. כן. אז אתה... הוא חווה... משהו שהוא לא מודע. הוא חווה, שנייה. הוא חווה שהוא לא בוחר לחיות, אלא מת מפחד למות. מבינת הכוונה? אני אתן לך דוגמה. נגיד, אחד הסיבות שהבן אדם מפחד שלא יהיה לו כסף, למה הוא מפחד שלא יהיה לו כסף? לדוגמה. הוא מפחד שבסוף הוא ימות, אם לא היה לו כסף, אז יזרקו אותו מהבית ולא היה לו מה לאכול, אז הוא ימות. נכון? עכשיו, הוא מאוד מתאמץ לחיות. עכשיו, הוא לא מרגיש בבוקר, טוב, מה בא לי, אני לחיות על המות? אוקיי, בא לי לחיות, בוא נלך לעבוד, בוא נשחק את המשחק. הוא מרגיש, הוא כאילו מפחד מאוד למות. עכשיו, הוא מנסה לבדוק איתי מה יש מאחורי הפחד מוות הזה, כדי שהוא יוכל לבחור לרצות לחיות, ולא שהוא יהיה חייב לרצות לחיות. מבינה את הכוונה? עוד להוציא את האלמנט של הפחד מכל הסיפור. לא, עוד להכניס אלמנט של בחירה. המוות פה, כמו אולי באמת הפחד מאוד מודע, כי אני דווקא בתקופה האחרונה נתקלתי במישהי שמאוד מפחד ממוות, ובידי חקרתי את הנושא בעצמך מתמודדים אליו. ותוך כדי שיחות הגעתי פתאום למסקנה למה בעצם היא מפחדת ממוות, או שזה יקרה. והגעתי שזה לא באמת המוות, כמו החוסר בדעות. ברור, נכון, נכון. ולכן אנחנו כרגע בודקים למה הוא בעצם מפחד מעל המודע? האם זה הגיוני לפחד מעל המודע? אז אולי כדאי לא לבחון את המוות כמו על המודע. נכון, אנחנו עכשיו בודקים את זה. כמו כסף שזה סימפטום. אנחנו עכשיו בודקים את זה. עכשיו, מה אתה רצית להגיד? לא, מה שקודם אמרה כאן כנפלת. עכשיו, מעדיף, עכשיו טוב לו, נכון? באופן יחסי. באופן יחסי טוב לו עכשיו. בוא נניח שרק טוב לו אפילו, עדיין. למה אתה חוזר למות? אולי שם יהיה לך יותר טוב. אם ימות, מה יכול להיות? יכול להיות שיהיה... או יותר טוב. או יותר טוב לו, או אותו דבר, נכון? נכון. אז מה, אני מעדיף את הוודאי שטוב לי עכשיו, מאשר לספק, אולי יהיה לי יותר גרוע. כן, אבל לא נכון, לא, לא, זה לא נכון, זה לא נכון, לא. לא, רגע, זה לא נכון, אם אומרים לך, תקשיב, יש לך אפשרות להשתתף בהגרלת הלוטו ולזכות ב-100 מיליון,
אבל בשביל זה אתה צריך להשקיע מיליון. אתה משתתף בהגרלה? אתה יכול לשקוע במאה מיליון? אוקיי, אני נותן לך 100 מיליון, אתה לוקח? עכשיו, קח 100 מיליון, אתה לוקח? בחינם, אני נותן לך 100 מיליון, אתה לוקח? לא ודאי, מי לא חושב עליי? אולי אתה אומר, לא, אני לא רוצה. למה? ואז לא תוכל לדמיין שאם לך 100 מיליון, אין לך יותר טוב. אוקיי, אוקיי. רגע, רגע, שנייה. עכשיו, אם אני אומר לך, יש לך אפשרות לזכות ב-100 מיליון, אבל בשביל זה אתה צריך להשקיע מיליון. אתה משקיע מיליון? אתה אומר, לא, אני לא רוצה, זה עושה לי הרבה רע להשקיע מיליון. מעדיף לפטר על הסיכוי. אבל אם אני אומר לך, בוא תשתתף בלוטו, לזכות ב-100 מיליון בחינם. אתה משתתף? בחינם, יש לך אפשרות לקבל כרטיס להגרלה, לזכות ב-100 מיליון והכרטיס בחינם. אתה לוקח אותו? יפה. זאת אומרת, שאתה לא אומר, ודאי לי שמה שיש לי עכשיו זה טוב, אם אתה חושב שיכול להיות שיהיה לך הרבה יותר טוב בעתיד, אתה עדיין לוקח את האופציה שיהיה לך הרבה יותר טוב בעתיד, נכון? כן. עכשיו במערכת, רגע, לא, אבל במערכת יכול להיות שיהיה לך גם הרבה יותר טוב. אז זה מקזז את הפחד שיהיה לך הרבה יותר רע. אחרי המערכת או שיהיה לך יותר טוב או שיהיה לך יותר רע או אותו דבר. אם זה אותו דבר, אין לך מה, אתה לא צריך לזוז במסעית. אם זה יהיה הרבה יותר טוב, אתה צריך להישאר. אם זה יהיה הרבה יותר רע, אתה צריך לזוז. אבל מאחר שאתה לא יודע אם יהיה הרבה יותר טוב או הרבה יותר רע, אז אחד מקזז את השני, אז למה אתה זז? אז זה מצב ניטרלי. נכון. אני בא להגיד, אני בא להגיד שכל טענה שאומרת, אולי אחרי המוות יהיה לי הרבה יותר רע, אתה באותו מידה יכול להגיד, אולי אחרי המוות יהיה לי הרבה יותר טוב. בסדר, רגע, שנייה. עכשיו, החיים יש לו העדפה לחיות. שאלה היא למה? עוד יפתום יש לו. מה? הוא מרגיש ככה. הוא מרגיש שטוב לו, אבל... אם לא היה, הוא היה מתאבד עם לו. מה? נכון. לא, לא, אם הוא היה חושב שהטוב טוב למות, אז הוא היה מתאבד. נכון. אם הוא היה חושב שזה שווה, הוא לא היה מתאבד. נכון. אז עכשיו הגענו למצב שהמוות הוא ניטרלי. כי יכול להיות שיהיה לו יותר טוב. כן, השאלה אם הוא חווה את זה. אבל ביחס לחיים שלו עכשיו זה לא ניטרלי. למה לא? הלא נודע, אתה רוצה את מה שיש לי ביד? אתה לא יודע, נכון? נכון. עכשיו אתה מפחד ממה שיש לי ביד? אתה שמח שאולי תקבל את מה שיש ביד? כן, אתה מפחד? כן. אז מה אתה מרגיש? לא טוב ולא רע. זה לא מפחד ולא שמח. לא נכון, לא נכון, לא נכון, אם את לא יודעת, אם את לא יודעת, זאת אומרת, אולי אתה יכולה... אבל בהנחה שאת חושבת שיש יותר סיכון, בהנחה שאת חושבת שיש יותר סיכון מסיכוי, אבל אם היית יודעת שאולי יש פה משהו שיכול לעשות לך הכי טוב בעולם, היית אומרת, אני מוכנה לקחת את זה. יפה, אבל גם הרעיון הוא שאת לא יודעת שהמוות יותר רע מטוב ויותר טוב מרע. לא, אבל לא רוצה לפתור את המעטפה הזאת. רגע, ברמה העובדתית, האם את יודעת משהו על המוות? האם יש משהו שאת יודעת על המוות חוץ מה שסיפרו לך? כלום. האם אלה שסיפרו לך, הם יודעים משהו על המוות חוץ מה שסיפרו להם? לא. יפה, זאת אומרת עובדתית. אף אחד לא. אתה לא באמת יודע אם שם זה יותר טוב או פחות טוב. כן. זאת אומרת זה רציונלית, אתה לא אמור לפחד, כי כל מחשבה שאומרת לך, אולי חטפו אותי שדים, אבל לא יבואו מלאכים. אבל כל דבר יש לך את ההפך שלו. כן, סך. יכול להיות שגם יעלומים. יכול להיות חתול. יכול להיות נחש שירסי, שאם אני פגע אותו, הוא ממית אותי. כן. או יכול להיות שאין כלום. נכון. או יותר לא פותח. תשובה. אני אגיד לך, לא, לא, אני אתן לך את התשובה. הוא אומר, הוא אומר, אם יש לך סך מלא יעלומים, אבל יכול להיות שאם יפתח אותו שפצצה. אתה אומר, אני מעדיף לוותר על זה, למה? או כלום. או כלום. למה? כי הנזק מהפצצה גדול מהתועלת שתשיג מהיעלומים. אבל אם הילד, אבל אם אתה חולה במחלה סופנית, ואתה יודע שבסק הזה או שיש פצצה, או שיש את התרופה, או כלום, אז אתה פותח? בוא נפתח, מה אכפת לזה? התפוצץ, התפוצץ, אבל אולי תהיה תרופה. נכון, השאלה היא... אם הוא חולה, מרגיש שהוא חולה? לא משנה, השאלה היא עלות מול תועלת, כי זה לא שווה בדוגמה הזאת. אם יש לך סק או יהלומים או פצצה, הנזק שיגרם לך מהפצצה גדול מהתועלת שתבוא לך מהיהלומים, אבל אם זה אותו תועלת מול עלות, אז אתה כן פותח. או שלא, אבל אתה לא מפחד, אבל אתה לא מפחד לפתוח. אתה לא מפחד, אם מישהו אומר לך, אני הולך לפתוח את הסק, אתה אומר לו, לא, אל תפתח. אתה לא, אתה לא, אתה רוצה לפתוח, תפתח, לא מתנגד. אם הוא מסעיד בא, אתה אומר לו, תבואי, תעצור, תעצור, למה תעצור? הוא פותח את הסק, הוא בא להביא אותך, מעביר לך ערוץ אחר בטלוויזיה. מה אתה יודע מה יש שם? אולי יש שם רע, אבל... מה? נכון, אבל אולי יש שם גם טוב. אבל אולי יש שם גם טוב. אני בוודאות של טוב, שם אני מכניס את עצמי לאופציה של וודאות של רע. נכון, אבל אתה מכניס את עצמך, קודם כל סליחה, לא נכון. זה לא נכון, אבל זה לא אמת, אבל זה לא אמת. זה לא אמת, תסביר לי מה אתה חושב שיותר רע במוות מאשר טוב במוות. מה אתה חושב שיכול להיות לך אחרי שתמות, שמה יקרה?
אם אתה לא קיים, לא יכול לקרות לך כלום, נכון? בכל מקרה, מה לפחד? אם אתה קיים, מה יכול לקרות לך רע? תכלס. שיהיה משהו, תראו, ברציונל, אם תחשוב מהיגיון, נכון, ברציונל, לא, אבל אולי שם יהיה לך, אולי אתה תמשיך לחוד ולך יותר רע מפה. אבל רע נשמע למה? מפה, יותר רע מפה. אתה לא קיים. נכון, לא, אבל אתה לא מת, אבל נגיד, מה יכול להיות לך רע אחרי שתמות, תראה שאתה לא יכול להתאבד. לדוגמה. נגיד לדוגמה שפה, אתה אומר, טוב, אם יהיה לי מספיק רע, אני אתאבד. אבל אם נגיד, תתאבד ותראה שאתה חי, אז אתה אומר, כאילו, מה עושים עכשיו? עכשיו אני חייב להשיג את הספר, לקרוא, לראות מה עושים. כי אתה חשבת לברוח מהמוות, לברוח מהחיים, על ידי שתתאבד. ואז אתה אומר, אבל ראיתי שאני עדיין קיים, אני צריך לברוח מעצמי, אבל איך אני יכול לברוח מעצמי? עכשיו אתה אומר, חבל שבאתי למפגש. אבל אם יהיה לך אחרי מוות רק רע, בהשוואה למה? אה? אם יהיה לך אחרי מוות רק רע, בהשוואה למה? רק רע? לא, לא אמרתי רק רע. אז גם טוב? טוב, אם, נכון. אז גם זה כבר לא כזה רע. אם מישהו חושב בהיגיון, מה זה הרבה רע? שזה הרבה נגד רצונך. עכשיו, בעיקרון, ברמת העיקרון, קודם כל, כדי שיהיה לך רע, זה חייב להיות נגד רצונך. להגיד, יהיה לי רע אחרי שאני אמות, פירושו אני חושב שאני אהיה קיים, ויהיה משהו נגד רצוני. אז קודם כל, לפחד שיהיה לך רע אחרי שתמות, זה אומר שאתה חושב שתהיה קיים אחר כך. כי אם אתה לא קיים, לא יכול להיות לך רע. זה דבר ראשון. דבר שני, האם באמת אחרי המוות יכול להיות לך יותר רע מפה? הרי במה תלוי הרע? בכמה זה יהיה נגד רצונך? אבל גם המציאות הזאת יכולה להיות נגד רצונך. כאילו, בסופו של דבר, מה שמשנה זה כמה זה נגד רצונך. אבל מה בן אדם אמור לדעת? שברמת העיקרון, כדי שיהיה משהו נגד רצונך, גם צריך שיהיה משהו מאוד כרצונך. אז איך אתה יכול לפחד שיהיה לך יותר רע מטוב, באופן כללי בכלל, בלי קשר למוות? אז מה שייך לפחד מלמות? אבל אני משנה. נו. שלגבי הפחד מהרע, וזה כאילו, שאתה קודם כל צריך להיות להבין שאפשר לשנות ואתה רוצה לשנות. מה? אם אתה חושב שאי אפשר... לך על הרצון לחיות. למה אתה רוצה אותו לחיות ולמות? לך לשם, אל תבוא. אני אגיד לך משהו לגבי המשרד ששאלת באנשים פה או משהו שישמתי לגבי. אתה שואל אותי כרגע, אני לא יודע כמה אני מוטה. כאילו אתה... כי עצם זה שאני עכשיו יושב איתך פה ומדבר איתך, אני מרגיש שאני מוטה. אתה מבין מה אני מתכוון? בחוויה שלי כרגע שאתה בא... אני המטרה שלי לגרום לך שאם תרצה, תוכל לא לפחד למות. זה המטרה. איך תוכל לא לפחד למות? על ידי שתחשוב בהיגיון, ולא תפחד למות. אני מבין את זה. אתה לא יכול לחשוב בהיגיון. אבל אתה יכול, שיהיה לך טוב, שיהיה לחשוב בהיגיון. אני אבין, אני רוצה להסביר משהו. נגיד לדוגמה, פחד מגיהנום. יש כאלה שמפחדים מגיהנום. רגע, שנייה, תקשיבי סיפור. יש כאלה שמפחדים מגיהנום, אומרים לו, יזרקו אותך לגיהנום. אז הוא אומר, ומה עושים בגיהנום? מה כל כך רע בגיהנום? אומרים לו, אבל ישרפו אותך באש. אומר, טוב, אם ישרפו אותי באש, אז אני כבר אשרף, לא יקרה לי שום דבר. אז אומרים לו, לא, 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 שם יחזירו אותך לחיות. וישרפו אותך עוד פעם. אז הוא אומר, טוב, אין בעל ישראל, אז אני אתרגל. בסדר, אני מתרגל, שצורפים, כל דבר אתה מתרגל, נכון? אז אני אתרגל. אבל לא, אבל כל פעם נעשה לך יותר רע. נכון, נעשה לך יותר רע, כי כאילו כל פעם נגביר את הטמפרטורה של האש, לצורך העניין. אז הוא אומר, לא, אז אני אתרגל לזה שכל פעם גם מגבירים את הטמפרטורה של האש. עכשיו, אז מה אמרו לו? לא, אתה יודע מה אנחנו נעשה לך? אנחנו... כל פעם, לפני שנשרוף אותך באש, אנחנו נתעלל בך, מה נעשה? נכניס אותך לביקור בגן עדן, ואז נשרוף אותך בגן עדן. אז הוא אומר, כן, אבל אם נכנסת מדי לביקור בגן עדן, הרי אתה לא יכול לסבול יותר מה שאתה נהנה. הרי בשביל לגרום לך לסבול בגיהנום, ולהכניס אותך לסל, לדיכאון כל יום מחדש שלך בגיהנום, צריך לגרום לך לעשות טיול יומי בגן עדן, אחרת אתה לא יכול לסבול בגיהנום. עכשיו, אותו דבר, לכן אין שום משמעות לגיהנום. עכשיו, אותו דבר בדיוק, בגן עדן. אם תעשה מצוות, תיכנס לגן עדן, אבל אני אתרגל לגן עדן, מה זה ייתן לי? לא, אבל כל יום יש לך יותר טוב. יותר טוב, זה אומר שיהיה לי רע בגלל אתמול. אני אתרגל את זה וזה יותר טוב. לא, אז כל יום נעשה לך ביקור בגיהנום, כדי שתשמח שאתה בגן עדן. אז בקיצור, זאת לא דבר. כדי שתהנה בגיהנום, כדי שתסבול בגיהנום, אתה חייב לבקר בגן עדן בשביל גן עדן, אתה חייב בגיהנום. בסופו של דבר, אתה לא יכול יותר רע מלסבול. אז מה יש לך לפחד? אתה רוצה גם בחיים האלה, לא שונה. נכון. אבל אני מבינה את כל זה, וזה לא משנה את ה... השאלה, נכון. זה לא משנה בכלל, לא משנה בכלל. בכלל, בכלל. אני חשבתי שכן, אבל לא. אני אגיד לך, אני יודעת, אני מתפספס פה. לא, באופן יחסי. לא, באופן יחסי מתפספס. יש אנשים שזה כן מחלחל. לא, אני לא. כי אתה מנסה להסביר היגיון על ידי היגיון.
עכשיו אני אומרת, בן אדם שמפחד ממשהו, כמו שנגיד עכשיו, אם אתה מאשר, אתה יודע שהנישון פוגע לך בגוף? כן. אתה יודע שזה סוחף לך? כן. אז למה אתה ממשיך לאשר? כי זה בהיגיון נותן לדברים טובים. אבל הוא מודע למה זה. לא, כי יש לו דברים טובים אחרים שהנישון נותן לו. אתה לא רואה של ספר. הוא חושב. כי הוא רוצה להאמין. חושב את זה לא משהו. לא, אבל נושא לו טוב. פיזית עובדתי, זה פוגע בגוף. אבל פיזית עובדתי, זה עושה לו גם כיף לאשר. אז זאת הכיף. אני אומרת, בן אדם יודע שזה פוגע בגוף. הוא לא יודע. הוא יודע. כל בן אדם שתשאלי אותו, אם לא, הוא לא מודע. רוב האנשים שאומרים להם, אתה עכשיו הולך למות, אם אתה לא מפסיק להשם, מפסיקים להשם. סתם כשהוא באמת יודע שהוא הולך למות, בדרך כלל הוא מפסיק להשם. זה גם במטופה, שלא. מודע זה שאני לא מודע. אתה בכל מקרה הולך למות, מה אני חושבת שבאיזושהי... השיחה הזאת היא מתעסקת יותר מדי בלהסביר את ההיגיון ולא מה ופחות מתעסקת בלמה הוא אומר מופחד עוד הפעם, כי זה כמו שעכשיו אני אגיד אבל איך להסביר למה הוא מופחד? זה בדיוק כמו שאני עכשיו אגיד לך יש לי בעיות בחיים כי אין לי כסף עכשיו זה לא כסף, כי כסף זה סימפטום למה שקורה לי בחיים אבל גם אם יהיה לי מיליון דולר יכול להיות שאני... מה אני מסיפור אחר? כי את לא מרוצה באופן כללי לא, אני מדברת שכרגע אני לדוגמה מוות עוד הפעם, בגלל זה אני אומרת זה יכול להיות שזה לא מוות כמוות אלא חוסר שליטה, אלא חוסר... יכולת לדעת מה יהיה אחרי שאני אמין. כן, השאלה היא, האם בן אדם אמור לפחד מספק? כלומר, בדבר שיש לו ספק, זאת השאלה. עכשיו, באופן יחסי, אתה אמור לפחד כי יש לך ספק, אתה אומר, אולי יקרה לי רע. השאלה היא אם הספק שלך הוא אמיתי. כי אם יש לך ספק, אתה אומר, אני אומר לך, אתה יודע מה יקרה שתמות? אתה אומר, לא, אני לא יודע. אבל אתה עדיין בלב שלך חושב שיקרה לך יותר רע מטוב, אז אתה פחד למות. אבל אם אתה באמת בספק אמיתי, אז אתה לא, אז על כל פעם שאתה מפחד שיקרה לך רע, אתה גם מפחד שאתה גם משמח שאולי יקרה לך טוב. אז אין מה לפחד. חוץ מזה, מה זה מוות? מוות זה בעצם לעבור, זה בעצם הופך את המחויב לאפשרי. עוד פעם, מוות, זה נקרא, להפוך את המחויב לאפשרי. מה נתפס בעיני האדם כמחויב? החיים שלו. מה המוות אומר? לא, אתה לא מחויב שתחיה, תמות. עכשיו, אבל מה האמת? שהחיים הם אפשריים. כאילו, אם אתה אומר, למה הם אפשריים? כי אתה לא, אתה לא חי מאז ומעולם. אתה לא חי מאז ומעולם. כאילו, אם היית חי מאז ומעולם, אתה אומר, אני מפחד למות. אני מפחד למות, נניח. אבל אתה הרי יודע שלפני כמה עשרות שנים, בכל מקרה לא היית חי, נכון? אז מה אתה כל כך מפחד למות? הרי אם אתה אומר, לא, מה זאת אומרת? אבל אני חי. מה חי? מה? תזכר, מה? אתה אין לך זיכרון? מה? אתה לא זוכר מה לפני 40 שנה? אתה לא זוכר מה לפני 50 שנה? ולא היית פה. אז מה אתה כל כך מפחד מזה שלא תהיה פה עוד פעם? הרי אתה לא היית פה גם קודם. עכשיו, אבל בן אדם, הוא לא מתייחס לחיים כאל אפשרי, כי הוא לא זוכר, הוא לא זוכר את מה שהוא היה לפני שהוא היה. אתה זוכר? הוא לא זוכר את מה שהוא היה לפני שהוא היה. לא, לא, סליחה, זה בהקשר של מה שדיברנו פעם, להיזכר מה היית לפני שהיית. אם אתה זוכר את מה שהיית לפני שהיית, אז אתה לא יכול לפחד מלמות. אבל מה שכן, אוקיי, למה אתה לא יכול לפחד מלמות? כי אתה אומר, אבל אני זוכר מה הייתי קודם, אז במקסימום אני חוזר להיות מה שהייתי קודם. הרי מה הסיכוי שאחרי שתמות, יהיה שונה ממה שהיית לפני שנולדת? נגיד שאתה לא יודע מה יהיה אחרי שתמות. אבל הסתברותית, אתה יודע...